יהודה מקימה בעצם סדרה של מצודות. ערד היא בהחלט הראשית שבהן, והמצודות הללו מגנות בעצם נפרסות לאורך הגבול המזרחי של ממלכת יהודה, ובעצם שומרות על יהודה מצד אחד נוכח ממלכת אדום שקמה על במת אדום, והיו לה שיקולים פוליטיים, אינטרסים כאלה ואחרים, ומצד שני קבוצות הנוודים שממוקמות מדרום לנו, ובעצם גם הם בעיתות משבר יכלו לעבוד בגדר איום על הארץ הנושבת. מצודה היא מצודה צבאית, קטנה יחסית בגודלה, הכילה כוח אדם, ככל הנראה איזשהו החל מצב יהודאי שנשלח מירושלים. אז אנחנו בעצם רואים מכאן את כל המישורים של ערד, מצפון לנו חברון, ממזרח לנו ים המלח, בדרום מתרומם לו הר הנגב. בעצם אין אף אחד שיכול ללכת פה, בין אם הוא סוחר, בין אם הוא בדואי, מה שהוא עושה, שלא רואים אותו מהמצודה הזאת. נכון, בימי שלום, המצודה בערד מהווה עוד תחנה בדרך הסחר, הסחר הערבית, ובימי מלחמה היא בעצם מהווה נקודה הגנתית בנגב. אנחנו עכשיו מתקרבים למה שהיה המתחם המקודש, למעשה המקדש בתוך המצודה היהודאית הזאת. שבו התרחש פולחן, שהיה לגיטימי בדיוק כמו הפולחן שהתרחש בירושלים, ובעצם גם הכתובות בערד מזכירות מקום שנקרא בית אדוני. זה מזבח, המזבח שהתגלה בחצר המקדש בערד, ועל המזבח הזו התגלתה שכבת אפר. סביר להניח שמאמינים שהתגוררו באזור, וזו הייתה אמונתם, יכלו להגיע לכאן, להקריב קורבנות ולקחת חלק פעיל בפולחן. וההנחה היא שמי ששירת במקדש בערד הוא בעצם, היו כהנים, משפחות כהונה לגיטימיות שנשלחו מירושלים. זה הדביר של המקדש, נכון? זה קודש הקודשים. הנקודה הקדושה ביותר, החשובה ביותר בבית אדוני, נתגלתה מצבה. על המצבה הזו בערד לא התגלה כל צלם, לא התגלתה דמות של אל, לא התגלה פסל במקדש בערד שמייצג, שיכול היה לייצג את האל שאליו סגדו, וזו אחת בעצם ההוכחות לכך שדת ישראל בשלבים האלה שהם יחסית מוקדמים, אנחנו מדברים על המאה השמינית, כבר הייתה פסקתית. מאה שביעית לפני הספירה, התייחדה בעצם בעד.